מתרפאין בכל איסורי הנאה שלא כדרך הנאתן. ככה נפסק להלכה גם כן ברמב״ם בפרקים בהלכות יסודי התורה. וכן פה בהלכות שביתת עשור מסביר לנו הרמב״ם שאדם שאוכל מאכלים מרים שלא ראויים לאכילה או שותה משקים מרים שלא ראויים לשתייה לא חייב עליהם, אין בזה איסור תורה. כמובן שאסור לעשות את זה ביום הכיפורים מדרבנן, אבל מן התורה צריך שיוכל דבר שראוי לאכילה. זה לא ראוי לאכילה, זה לא ראוי לאכילה. אותו הדבר משקה מר קלענה, לא ראוי לשתייה. אז זה לא ראוי לשתייה, זה לא משקה. לכן, מכאן אנחנו רואים דבר יסוד גדול מאוד להלכה לעניין חולה. חולה שצריך לקחת תרופות ביום הכיפורים. אפילו חולה שאין בו סכנה. כי אם יש סכנה, אז מה השאלה? כוח נפש דוחק על התורה כולה, ודאי שהוא צריך לקחת את התרופות שלו. יש חולים שהם לא לוקחים את התרופות, זה סכנת חיים להם. אז ודאי אין שאלה שלוקח את התרופות שלו כרגיל. אבל כאן מדברים, חולה שאין בו סכנה. אבל הוא לוקח תרופה. איזה תרופה לוקח? מרק הלענה. כדורים שהוא לוקח מרים. או שאין בהם שום טעם. זה לא דבר שראוי לאכילה. כמה שזה דבר שלא ראוי לאכילה, והוא לוקח את זה לצורך רפואה, זה נקרא שלא כדרך הנאתן, כמר, או אין טעם, שלא כדרך הנאתן, אז מתרפאין, מותר להתרפות בכל איסורי הנאה, חוץ מבשר בחלב וכלי הכרם, זה לא שאכלנו הנושא הזה עכשיו, או שלוש עבירות חמורות שבתורה, אבל לעניין שאר האיסורים, מתרפאין בכל איסורי הנאה שלא כדרך הנאתן, דהיינו, מה זה שלא כדרך הנאתן? מר, אין טעם, זה שלא כדרך הנאתן. ומותר לקחת את זה לצורך רפואה. אז לכן, גם חולה שאין בו סכנה, אבל הרופא מצווה עליו. יש לו בעיות של דם, בעיות של סוכר נמוך, דברים כאלה שהם לא בגדר סכנה, אבל עדיין הוא חולה. או חולה שהיה לו זיהום, צריך לקחת אנטיביוטיקה, וצריך לקחת, להמשיך אותם, שלא יהיה לו, שלא מתגבר הזיהום אחר כך. אז כל הדברים האלו, צריך לקחת את התרופות שלו, רשאי לקחת את התרופות ביום הכיפורים. מה יעשה עם מים? אז תלוי, אדם שיכול לבלוע תרופה בלי מים, יש אנשים לא כל כך קשה להם. בולע, אם הכדור הוא לא כזה גדול, בולע אותו, קצת לוקח יותר זמן העיכול, אבל מסתדר. אבל יש אדם לא יכול לבלוע בכלל בלי מים. אז מה יעשה? יעשה את המים מרים. למשל, אם התרופה זה קפסולה, אז יפתח את הקפסולה, את האבקה ישפוך לתוך המים. מים, מעט מים, כמה צריך, רק כדי שייכנס. מעט מים, פחות מאונס. ואז המים מרים נהיו, ולא ראויים לשתייה המים עצמם, והם הרפואה כבר, כי את הקפסולה שלא איפה הוא שם אותה בתוך המים. אז כן, זה הפך להיות עכשיו, או אם זה כדור, יכול להמיס אותו במים, קח מעט מים, ושים מלח, ושים מלח, שלא ראוי לשתייה. אז כדי שלא ראוי לשתייה, זה נקרא שלא כדרך הנאתן, ואז מתרפאין ביכול איסורי הנאה שלא כדרך הנאתן. זו עצה טובה למי שיש לו צורך לקחת כדורים או כיפורים. אבל חולה שהוא מסכנה, שאם לא יקח את הכדורים שלו, יכול לקחת אותם רגיל, ואפילו לשתות מעט מים, מותר לו לשתות עם התרופות האלו. וכמובן שאם הוא צריך לאכול, אז הסברנו כבר בשערים הקודמים, פחות מקשור כל הדרך כולו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.